מזמור י"ט. למנצח מזמור לדוד. השמיים מספרים כבוד אל, ומעשה ידיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע עומר, ולילה ללילה יחווה דעת. אין עומר ואין דברים, בלי נשמע קולם, בכל הארץ יצא קבם, ובקצה תבל מיליהם, לשמש שם אוהל בהם. והוא כחתן יוצא מחופתו, יסיס כגיבור לרוץ אורח. מקצה השמיים מוצאו, ותקופתו על קצותם, ואין נסתר מחמתו. תורת אדוני תמימה משיבת נפש, עדות אדוני נאמנה מחכימת פתי. פיקודי אדוני ישרים משמחי לב, מצוות אדוני ברא מאירת עיניים. יראת אדוני טהורה עומדת לעד, משפטי אדוני אמת צדקו יחדיו. הנחמדים מזהב ומפז רב, ומתוקים מדבש ונופת צופים. גם עבדך נזהר בהם, בשומרם עקב רב. שגיאות מי יבין, מן נסתרות נקני. גם מזדים חסוך עבדך, אל ימשלו בי אז איתם, וניקיתי מפשע רב. יהיו לרצון אמרפי, והגיון לבי לפניך, אדוני צורי וגואלי.